היי, בואו ניקח את המפציץ הכי גדול שיש, מטוס שנושא המון פצצות אטום, ובמקום דלק נשים עליו קור אטומי. מה? מה כבר יכול להשתבש? שלום, כאן הקברניט. ימי המלחמה הקרה סחפו את כל העולם לטירוף מערכות, וצילה של מלחמה גרעינית גלובלית הוביל לפיתוחי תעופה מוזרים ביותר. היום נדבר על המטורף לכולם. בסוף שנות ה-40, שם המשחק היה הרתעה, וארצות הברית רצתה לנצח. אז היא פיתחה פצצות אטום חזקות פי 20 מזו שזרקה על הירושימה, וכדי לאיים על ברית המועצות, פיתחה את ה-B-36 האדיר. כשנכנס לשירות ב-1948, הוא היה המטוס הכי גדול בעולם. מוטת כנפיים של 70 מטר, 6 מנועי בוכניים מדחפים בגודל של מדחפי אוניות ו-4 מנועי סילון. הוא נסע עשרות טונות של נשק גרעיני לטווח שאפשר טיסה ישירה מצפון אמריקה לרוסיה ולהקות וסובייטים גם אם נניח יכבשו את כל אירופה. המטוס הזה קיבל את השם פיסמייקר, עושה שלום. זה לא בדיוק שם אירוני, אם חיסלת את האויב באש גרעינית הרי אין מלחמה. הגנרלים בפנטגון אהבו את הפיסמייקרים, אבל לא הסתפקו בהם, ובמקום כלי עם טווח עצום, רצו כלי עם טווח ללא הגבלה, כזה שבמקום מנועי בנזין יעבוד על קור אטומי. זה נשמע רעיון מעולה. לנוסעות מטוסים יש מנוע אטומי, והן יכולות לשייט בלי סוף ולעצור רק כשהמלאכים צריכים אספקה. במטוס אטומי הוא יוכל לטייל שבועות שלמים לאורך הגבול הרוסי, גבוה גבוה ומחוץ לטווח מימן, ונראה כמה אומץ יש לסובייטים האלה, שפצצות מימן תלויות להם מעל הראש. היו רק כמה בעיות קטנות. א', קור אטומי זה דבר כבד שמחייב מטוס ענק. ב', היה צורך בפיתוח מיגון קרינה מיוחד כי טייסים לא מגיבים טוב לרדיואקטיביות. וג', מנוע אטומי למטוס טרם נמצא בכלל. כדי לפתח פתרונות לבעיות א' וב', החל להיבחן B-36 מיוחד, שזכה לכינוי קרוסיידר ונסע עליו קור אטומי פעיל. הקור לא חובר למנוע, והמטוס הזה נועד לבחון את פליטת הקרינה, את איכות המיגון מפניה ואת השפעתה על הטיסה, בזמן שמנוע הגרעיני עצמו מפותח בנפרד. אותו מנוע נשען על יניקת אוויר כמנוע סילון רגיל, רק שבמקום ערבוב עם דלק והצקה, האוויר יעבור דרך ליבה לוהטת של קור ויפלט כגז לוהט מהאקזוז. מהר מאוד קלטו מהנדסים שהגז הזה יהיה כל כך רדיואקטיבי שהמטוס יפזר קרינה כל הדרך לרוסיה וחזרה. אז במקומו פותח מנוע מסובך יותר, בו חימום האוויר עקיף, החומרים מסוכנים עדיין הסתברו על המטוס, כך שהוא הפך קורן יותר מרגע לרגע. עכשיו, מה כל כך מטורף ברעיון הזה? ובכן, מטוסים נופלים לפעמים, ואנחנו מדברים פה על כאלה שנושאים גם פצצות אטום וגם קורים אטומיים פעילים. גבירותיי ורבותיי, צ'רנוביל עם כנפיים. האמריקאים היו רק טיפ-טיפה מודעים לזה. כל טיסת ניסוי של הקרוסיידר לובטה במטוס B-50 עליו ציוד למדידת קרינה ובמטוס תובלה שעליו מחלקת חיר מבוטלת מאוד שהייתה אמורה לצנוח ולהבטח את הקרוסיידר במקרה בו ייפול והתרסק, תרחיש די הגיוני. ה-B-36 היה מטוס מאוד מסובך טכנית עם שיעור תאונות בעייתי. אתם קולטים, האמריקאים היו מודאגים יותר ממצב בו התקרבו למטוס האטומי הסודי שלהם מאשר ממצב בו הפלא הגרעיני הזה מתפוצץ בשטח ידידותי. בתחילת שנות ה-60 בוטלה התוכנית כי הקור היה כבד מדי ולא סיפק די אנרגיה, אבל הצליח לשרוף חור מורגש בתקציב האמריקאי. בנוסף נמצאה שיטה פחות מטורללת להאריך טווחי מפציצים. תדלוק אווירי, רעיון שהומצא והוכח עוד בשנות ה-20. מה גם שמעבר לפינה כבר חיכו הטילים הבליסטיים, טכנולוגיה הרבה יותר נוחה לשינוע בין יבשתי של מוות גרעיני. מזל שהעולם קיבל שכל והמלחמה היא נגמרה בזמן. סנימה.